שלום לכל התלמידים היקרים שצופים כעת בשיעור מולדת חברה ואזרחות לכיתה ג'. שמי שרון ססון, אני מורה ומחנכת בבית ספר השלום מלכה בירושלים. שמחה שהצטרפתם אליי לשיעור. נושא השיעור הוא על אולגה חנקין, מנהיגה בתקופת העלייה הראשונה. כתבה רותי שמואל, מדריכה ארצית מאגף לחינוך יסודי. אז מה להביא לשיעור? לשיעור זה יש להצטייד במחברת וכלי כתיבה. אז לכו להביא את זה מספר שניות ואנחנו מתחילים. אוקיי, אני חושבת שכבר כולם פחות או יותר מוכנים. אז מה נלמד היום? היום אנחנו נצא למסע בזמן. נכיר את דמותה של אולגה חנקין, שהייתה מנהיגה חשובה בתקופת העלייה הראשונה. נשאל מהן התכונות שהפכו את אולגה חנקין למנהיגה בדורה. דרך הסיפור של אולגה נלמד גם על תקופת העלייה הראשונה, נכיר את הסיבות לעלייה וראשית דרכם בארץ ישראל. נרחיב גם על הידע על גאולות הקרקעות בארץ, פעילות לה היו שותפים אולגה ובעלה יהושע. אז בעצם, מהי מנהיגות? אם אני אומרת שאולגה חנקין הייתה מנהיגה, אז מה זה בעצם מנהיגות? אני רוצה שאתם תחשבו על איזה ילד מכיתתכם, או על איזה מנהיג שאתם מכירים. מי הוא מנהיג בעיניכם? איזה תכונות אופי יש לו כדי להוביל ולהנהיג? בבקשה, כתבו את התשובות במחברת, ובעוד שתי דקות נשוב. תודה שחזרתם אליי. אני בטוחה שאתם חשבתם על רעיונות רבים ויש לכם דוגמאות ואני לא יכולה לשמוע אתכם כרגע, אבל בואו נסתכל על מהי מנהיגות. אז לפנינו יש שמש שבו מופיעים כל מיני אפיונים ותכונות של מנהיג. אז מה הוא מנהיג? למנהיג יש יכולת להוביל, להוביל קבוצה, לשכנע את הקבוצה. יש לו את היכולת להשפיע, היכולת לזהות כישורים אישיים, ולפי כך לארגן ולחלק תפקידים, לפי כל כישור של כל אחד ותכונה שיש לכל אחד, יצירת שיתופי פעולה ועבודת צוות, לקיחת אחריות על מטרות ועל חזון, היכולת להעריך ולקדם, ועוד ועוד.
אז מי זאת אולגה חנקין שעליה אנו מדברים? ואיך היא קשורה למנהיגות? בואו נלמד עכשיו בדקות הקרובות ונגלה ביחד. אולגה חנקין נולדה בשנת 1852, בעיירה קטנה בתחומי בלרוס של ימינו. היא הייתה בת בכורה למאיר ושפרה בלקין. היא למדה תורה ועברית בחיידר, שזו המסגרת לימודי תורה לילדים קטנים בקהילה היהודית המסורתית של אביה. בדרך כלל בחיידר לומדים בנים, אבל אולגה הייתה הבת שגם היא הצטרפה ללימודי התורה. בגיל צעיר החליטה ללמוד את המקצוע מילדת, שזה בעצם אחות שעוזרת לנשים ללדת. היא הייתה התלמידה היהודיה הראשונה בלימודים אלו. מדברים אלו ניתן לראות עד כמה המשפחה של אולגה שמה דגש על ההשכלה של ביתם. ביתה הפך מקום מפגש לסטודנטים, כותבים והוגים, אנשים חושבים, ממציאי רעיונות, שהיו פעילים בתנועת חובבי ציון. מה זה חובבי ציון? בואו נסתכל על התמונות שמופיעות לנו פה. אנחנו יכולים לראות תמונה שבה מופיעות נשים מכל קצוות הקשת, וגם בתמונה הנוספת אנחנו רואים את התמונה שממחישה את ייחודה של התנועה, שחברו בה יהודים שהם היו גם שומרי מצוות, גם משכילים, גם דתיים וגם חילונים. אבל לכולם הייתה מטרה משותפת. המשותף לכולם היה הרעיון להתיישב בארץ ישראל. והם אלו שתמכו בהקמתה של מדינת ליהודים בארץ ישראל. ביניהם היו יהודים משכילים, שזה מלומדים, חילונים, שאינם דתיים, שומרי מסורת, ובעלי משפחות מן המעמד הבינוני מבחינה כלכלית. הם לא ידעו דבר על המתרחש בארץ ישראל. הם רצו להקים יישובים המבוססים על חקלאות, רובם עלו לארץ בעלייה הראשונה, בין השנים 1882-1904. אז למה בעצם היהודים רצו לעלות לארץ? בואו נראה מה היו הסיבות לעלייה הראשונה, שאמרנו שהיו בשנת 1882-1904. ודרך אגב, בשנים הללו עלו למעלה מ-25,000 יהודים לארץ ישראל. אז אחת הסיבות לכך היה גל פרעות ואנטישמיות, שנאת יהודים נגד היהודים, שגרם לזעזוע ויציאה המונית של יהודים מרוסיה, שחלקם עלה לארץ ישראל. סיבה נוספת הייתה התעוררות המשכילים היהודים. אכזבתם של המשכילים היהודים במזרח אירופה מן הרדיפות ומסקנתם כי לא ניתן למצוא פתרון לבעיות היהודים בגולה. ועוד סיבה, התארגנות של אגודה של קבוצות ברוסיה וברומניה שפעלו לעלות לארץ ישראל ולהקים יישובים חקלאיים. הם האמינו שהיהודים מקומם במדינה משלהם, בארץ ישראל. אז היו פה גם מניעים לאומיים להפוך את ארץ ישראל לבית הלאומי, לבית ליהודי העולם. בואו נראה את תחילת דרכה של אולגה בארץ ישראל. ושימו לב, אנחנו מדברים על מנהיגות. איפה זה בא לידי ביטוי? מנהיגותה של אולגה בארץ ישראל. אז בשנת 1886 ביקש אביה שתיסה לארץ ישראל לעזור לאחותה שעומדת ללדת, שהרי אנחנו יודעים שאולגה למדה גם להיות מילדת.
אולגה עזבה את עבודתה ואת חבריה ועלתה לארץ ישראל. היא התיישבה בראשון לציון, שהייתה בימים ההם מושבה, יישוב חקלאי. אולגה חנקין השתתפה במאבקם של החקלאים, בנציגי הברון רוטשילד, שרצה להפוך את העובדים העצמאים, אלה אותם אנשים שמנהלים את עבודתם, לעובדים שכירים, שהם עובדים אצל אחרים. נציגי המושבה, ביניהם אולגה, יזמו פגישה יחד עם אשתו, פגישה עם אשתו של הברון רוטשילד, כדי לפתור את הבעיה. ההצעה שלהם להחליף את ההנהלה התקבלה, והמאבק נרגע. אולגה גם מצטרפת לתנועת בילו. משפחתה של אולגה, במיוחד אחיה ישראל ואחותה פניה, היו בין מייסדי תנועת בילו, בית יעקב לכו ונלכה. שימו לב על התמונה שמופיעה לנו פה מצד שמאל. זוהי תמונתה של משפחתה של אולגה, אבא, אימא ואחים, שבמרכזה יושבת אולגה. אז במה הבילויים האמינו? הם האמינו ברכישת קרקעות, כלומר אדמות, על ידי היהודים, בעבודה חקלאית באדמת ארץ ישראל, ובדיבור בשפה העברית. אולגה פגשה את יהושע חנקין, והם התחתנו בשנת 1901. אולגה הייתה מבוגרת מיהושע ב-12 שנה. כבר אז היא הייתה מהפכנית, כי דבר הזה לא היה מקובל. בתחילת דרכם הם גרו בגדרה, לאחר מכן הם עברו ליפו, לאג'מי, יפו. באותה תקופה זה היה מקום התיישבות יהודית, זה היה מקום מרכזי של מסחר ועבודה. ניתן לראות בתמונה את שדרות רוטשילד תל אביב. תל אביב לא רחוקה מהעיר יפו. ולמי שיסתכל היטב וטוב, יוכל לראות את נמל יפו. הנמל הוא היה גם אז באותה תקופה השער כניסה לארץ ישראל. אולגה המשיכה בעבודתה כמיילדת. ולא שכחה את החלום שלה. החלום לרכישת קרקעות בארץ ישראל. אולגה הייתה חדורת מטרה והתמידה והשקיעה בדרך זו. אולגה הייתה שותפה של בעלה בגאולת אדמות, רכישת האדמות והעברת בעלות על האדמה ליהודים בארץ ישראל. היא פעלה בכך דרך להגשמת החלום. הסתכלו על התמונות, איך בעבר נראה בית יוספזון, שזה הבית הראשון שנבנה במושבה רחובות. לעומת זאת, כיום פארק המדע ברחובות, בניין גדול ומרשים ומרכזי בעיר. ואכן, באחת הפעמים שאולגה ילדה בן למשפחה של עשיר ערבי מיפו, בעל אדמות, היא שמעה שיש לו 10,000 דונם למחירה. שמועה זו הובילה לכך שבשנת 1890 נרכשה האדמה ועליה הוקמה המושבה רחובות. כיום עיר גדולה בישראל. כעת אני רוצה שאתם תתבוננו בתמונות שמופיעות על המסך ורשמו במחברת. כיצד נראו החיים בתקופת העלייה הראשונה? מה לדעתכם היו הקשיים של העולים החדשים? ניפגש בעוד 2 דקות.
תודה שחזרתם אליי. אני בטוחה שכתבתם דברים חשובים ומרתקים. אז בואו נראה מה הקשיים שחוו העולים בעלייה הראשונה. העולים היו צריכים להתמודד עם עבודת אדמה בחקלאות ללא ידע בתחום. הם לא באו ממקום שיש חקלאות והם ידעו כיצד לעבוד. וכעת הם הגיעו לארץ ישראל עם אדמה ועליהם לגדל כל מיני גידולים חקלאים. ללא ידע זה היווה עבורם קושי. כמובן גם קושי נוסף היה הסתגלות לאקלים החם וליובש בארץ ישראל. רוב העולים הגיעו מאירופה. באירופה האקלים הוא שונה מארץ ישראל. בחורף האקלים קר מאוד, ובישראל, לעומת זאת, האקלים הוא הרבה יותר חם, ובקיץ גם יש יובש בארץ ישראל. הצורך בהקמת תשתיות למגורים, כמו שתייה, מזון, דרכי הגעה, לחיות בקהילה של יהודים שהגיעו ממדינות שונות בעולם, שיש להם הבדלים בין תרבויות, שפות, ולתקשר ביניהם, ולהיות ביחד, לא פשוט. הקמת המושבה חדרה. בראשית שנות ה-90 יצאה לפועל רכישת אדמות מחצ'ירה, שהיום זה חדרה. בשנת 1891 אדמות אלו נקנו עבור נציגי קבוצת חובבי ציון. משלחת מטעם חובבי ציון קנתה בעזרתו של יהושע חנקין את האדמות חדרה בערך כ-30,000 דונם. זו הייתה רכישת הקרקע הגדולה ביותר להתיישבות בארץ ישראל עד אז. שימו לב בתמונות שמופיעות לנו פה על המסך. הקרקעות שרכשו הן גם לא היו קשירות להתיישבות. גם זה היווה קושי עבור המתיישבים פה בארץ. הם היו צריכים לייבש את הביצות, שלא פעם זה גרם למחלות רבות כמו מלריה וקדחת הנילוס ועוד. אבל גם לזה החלוצים מצאו פתרון, הצליחו לייבש את הביצות ועל הקרקע הזאת להכשיר אותה לבנות את המושבה. יהושע חנקין התחייב לייבש את כל הביצות שבאדמות, ובשנת 1891 קמה המושבה חדרה. אולגה חנקין הייתה זו שבחרה את החברים הראשונים להתיישבות. אולגה עמדה לצד בעלה ועזרה למתיישבים בהתמודדות מול קשיי הקדחת, מחלה שמסכנת חיים שנגרמת מחיידק בחום הגוף עולה, ויבוש הביצות והמריבות על האדמות, ועוד ועוד. כעת, בואו נסתכל על מפת המושבות הראשונות. מה מאפיין את מיקום הקרקעות שנרכשו לצורך הקמת המושבות? אז, כל הקרקעות נמצאות באזורים שאותם הערבים היו מוכנים למכור. ולמה דווקא את הקרקעות האלה? כי הקרקעות האלה נחשבו אז כאזורי חולות, שנחשבו קשיים לעיבוד ולגידול תוצרות החקלאיות. אזורי ביצות תובעניות, נגועות ביתושים ובמחלות הקדחת למיניהם. שימו לב, על המפה זה נראה כמו צורה של N, בעיקר רוב הקרקעות היו קרובות למישור החוף. בתקופת העלייה הראשונה הוקמו 25 יישובים. התבוננו בבקשה במפה וזהו מתוכם את היישובים ברשימה שלפניכם שהוקמו בעלייה הראשונה. את יסוד המעלה, ראש פינה, בת שלמה, זכרון יעקב, חדרה, יפו, ראשון לציון, רחובות וגדרה. בעוד דקה נשוב.
תודה שחזרתם אליי. אני בטוחה שהצלחתם לזהות ולגלות את המקומות. אז לפניכם מפת ארץ ישראל ובה מסומנות בירוק המושבות שהוקמו בעלייה הראשונה. סדר השמות מלמעלה למטה, מצפון לדרום, היה יסוד המעלה, ראש פינה, בת שלמה, זכרון יעקב. בסימון הוורוד המודגש אנחנו יכולים לראות את המושבות שאולגה חנקין הייתה שותפה ברכישת הקרקעות שלהן, והן היו תחנות מרכזיות בחייה, כמו חדרה, יפו, ראשון לציון, רחובות, גדרה. עד עכשיו אנחנו דיברנו על אולגה בעיקר בתחום הזה שהיא רכשה הרבה מאוד קרקעות להתיישבות בארץ ישראל. אני רוצה להציג לכם עוד פן אצל אולגה. אולגה כפמיניסטית. לא רק שהיא רכשה קרקעות, היא גם עזרה מאוד להרבה מאוד נשים, ובעיקר היא תמכה בשוויון זכויות לנשים. אולגה האמינה שנשים צריכות ללמוד מקצוע ולהיות עצמאיות, ועודדה אותן לכך, להרוויח כסף לבד. היא תמכה באחותה סוניה ומימנה עבורה לימודי רפואת נשים. היא שילמה את שכר הלימוד. בשנת 1918 כתבה אולגה מכתב לעיריית תל אביב בנושא שמות הרחובות בעיר. מה אתם חושבים נוסח המכתב? בואו נראה. מפני מה לא נמצאים בין השמות התנכיים זכר לנשים, גיבורות האומה, כגון דבורה ואחרות? מה לדעתכן ניתן ללמוד על התפיסות של אולגה לגבי מקומם של הנשים בחברה? נכון, ניתן ללמוד באמת על שוויון זכויות גם לנשים. לסיכום השיעור, אנחנו עכשיו עומדים לצפות בסרטון קצרצר על הסיפור המרתק של בית חנקין בחדרה. במהלך הסרטון אתם תפגשו חלק מסופרי חייה שאותה נזכרנו במשדר על אולגה, ואנחנו ניפגש כבר אחרי הסרטון. שמאחורי כל גבר מצליח עומדת אישה. הכירו את אולגה חנקין, לשעבר בלקינד, המיילדת העברייה הראשונה. חכמה ומבריקה, בעלת אומץ לב ותושייה, מתמודדת עם כל מה שעומד בדרכה, ומצליחה לא פחות מהגבר שלה, יהושע חנקין, גואל האדמות של ארץ ישראל. יחד גאלו אדמות מערבים לטובת היהודים, הסתכסכו עם הברון רוטשילד שהיה הספונסר הראשי של התקופה, התמודדו עם ייבוש ביצות ומלאריה, אך יותר מהכל, הם חיו בזוגיות חזקה, ולא נתנו לאף אחד ולשום דבר להרוס להם. יהושע נולד לפני כ-150 שנה בדרום רוסיה למשפחה של חקלאים. הוא היה משכיל ומרד בשלטון הצאר הרוסי. בגיל 18 עלה עם משפחתו לארץ ישראל, לאחר שהצטרפו לחובבי ציון והגיעו למושבה הראשון לציון. אולגה נולדה 12 שנים לפניו בבלרוס. הייתה משכילה ומהפכנית, ומשפחתה נמנתה עם המקימים של תנועת בילו. היא עברה לרוסיה, התקבלה ללימודי מילדות, רכשה ניסיון בתחום, וכאשר עלתה לארץ, הייתה המיילדת העברייה הראשונה. היא ילדה מאות נשים יהודיות וערביות, ובתוך כך התיידדה עם השכנים הערבים, ותוותה קשרים עם בעלי הקרקעות, דבר שעזר מאוד לבני הזוג חנקין בגולת האדמות. ההרמוניה של בני הזוג הקסימה את כל מי שהכיר אותם. יחד יכלו לכל מכשול שנקרא בדרכם, ואהבתם הייתה ידועה בכל מקום. חנקין היה רוכב על סוס... אוקיי, אז...
ראינו את סרטה המרתק של אולגה חנקין. במהלך השיעור הזה למדנו על התקופה של העלייה הראשונה, דרך דמותה המיוחדת של אולגה חנקין. וכעת אני רוצה שאתם תכתבו במחברת דוגמאות לפעולותיה לאורך חייה. שלחו את התשובה לאתר הכיתה או הציגו בכיתה. ניפגש בעוד 3 דקות. תודה שחזרתם אליי. אני בטוחה שכתבתם במחברת הרבה מאוד דוגמאות על דמותה של אולגה חנקין. אכן, באמת, אולגה הייתה אישה מיוחדת במינה, אישה שהצליחה להגשים את החזון שלה, את החלום שלה, עם הרבה מאוד אמונה, דבקות במטרה, השקעה והתמדה, הצליחה להגיע ליעדיה. אני אשמח מאוד שאתם, אחרי שראיתם את כל הדברים ולמדתם, תוכלו לבקר בביתה של בית אולגה שנמצא בחדרה, ובכלל לטייל בארץ ישראל ולפגוש מקומות שעליהם דיברנו. רגע לפני שאנחנו ניפרד, האם קרה לכם שהאמנתם במישהו או במשהו שאחרים לא האמינו בו? איך הרגשתם? מה עשיתם? האם ויתרתם? ניסיתם לשכנע? האם הצלחתם? בתום השידור אני רוצה שאתם תכתבו על אירוע שקרה לכם, בו והאמנתם בכל לבכם במשהו מסוים. כתבו מהו האירוע, כיצד פעלתם
ומה הרגשתם. כאמור, את המשימה הזאת אתם תבצעו רק בסוף המשדר. אז שוב, תודה לכם שצפיתם בשידור, בשיעור על אולגה חנקין. מקווה מאוד שנהניתם, למדתם. אז תודה רבה ממני, שרון ססון.